גרינוולד, יושב ראש ועד הנהלת גילון, לברך בשם גילון וצורית. משפחת שמיר, מכובדיי כולם, אלו ימים של תודות ואיחולים, אז נגיד תודה ונאחל, לא לפי סדר חשיבות. תודה למועצה האזורית משגב, למרכז הקהילתי בפרט, על הבנת חשיבות הספורט בחיי הקהילה ועל תרגום החשיבות הזו למגרש ספורט מפואר לקהילות צורית וגילון. תודה לצורית על השותפות בפרויקט, ותודה על הנדיבות המיוחדת במתן האישור לקרוא את שמו של המגרש על שם בן גילון שוהם שמיר. בטוחים ששותפות זו תהיה ראשונה מיני רבות כבר בעתיד הקרוב. תודה צורית. תודה לרקפת סלע על הירתמות לא מובנת מאליה להפוך עץ ואדמת ראשים לפינת זיכרון מדהימה ומכבדת לשוהם. תודה לחברות והחברים של שוהם שהפשילו שרוול, נתנו לרקפת יד והיו שותפים בפרויקט. תודה, כפיים לחברים של שוהם. תודה לזה שמחא את הכפיים והפיק את הערב, עומר, אתה, כן, על הפקת אירוע מדהים, לא מפתיע. תודה לרולי, על לקיחת פרויקט הקמת מגרש, לקח אותו מסרטוט על נייר לדשא ירוק ומואר. את זה קשה לי להגיד, אבל תודה להפועל חיפה. תודה להפועל חיפה שהתייצבו כאן לחניכת מגרש שוהם שמיר. לא מובן מאליו בעיצומם של אימונים באמצע העונה. תודה אחרונה לכם, חני ואסי. תודה על הזכות שנתתם לנו לעשות משהו שאולי מקל קצת על הכאב, שמשאיר משהו מהנשמה הטהורה של שוהם היקר כאן איתכם, קרוב על ההר. שוהם היה נער עם מעלות רבות, אחת מהן הייתה אהבת חינם. מאחל שהמגרש הזה יהיה מלא באהבה, אהבה לספורט, אהבת אדם, כבוד הדדי, גם ליריב. מאחל שהאורות במגרש של שוהם ידלקו, ושהמגרש יהיה מלא בנערות ונערים שישחקו בו כל היום וכל הלילה, שימצאו בו את האלטרנטיבה הכי טובה שיש כאן על ההר. מאחל לכולנו לשמור על מגרש שוהם, גם כדי שיהיה לנו נעים כאן, ולא פחות חשוב, כדי לכבד את זכרו של שוהם. שוהם חבר יקר, זה המעט שיכולנו. בטוחים שאתה כאן איתנו ברוח, בטוחים שאתה מעריך את אמא חני הלוויה, את אבא אסי האריה, ואת כל החברים שסייעו לדבר הזה לקרות. אוהבים מלא קהילות גילון וצורית.